גלבוע גליל זה מה שאנחנו רואים פה, זה הרבה מעבר לכדורסל. גלבוע גליל for me is community and family. נפגשנו כאן בבית הלוחם במסגרת תוכנית החוסן שלנו. פעם בחודש אנחנו יוצאים ובעצם פוגשים גם את החברה הישראלית, אבל יותר מכל את התפקיד שלנו, לא רק כשחקנים, אלא גם כמנהיגים וכבני אדם. וואו, זה אחד המשונים כי כל המשחק שלנו מבוסס על הרגליים, ופתאום לוקחים לך את החלק שהכי נותן לך את התנועתיות ואת המוביליות. הגובה גם מאוד משמעותי, פתאום הסל ממש רחוק, איזה 2 מטר מעליך, אתה כאילו לא... ולך אתה מגיע לטבעת בקלות, עכשיו אתה על הרצפה, ממש מוזר. אז התחושה לשחק בכיסא גלגלים היא תחושה שונה, אבל שונה לטובה. זה כיף, זה לוותר קצת על כל היכולות האתלטיות שלנו ועל היתרונות שלנו. זה פשוט לשחק קצת יותר עם המוח ופחות עם הפיזיות שלנו, וזה כיף. וזה כיף כי גם אנחנו עושים את זה אחרת, ואני חושב שזו חוויה שצריך לחוות, במיוחד שחקני כדורסל שלא יודעים מה זה הדבר הזה. אני מאמין שיש 3 דרכים להניע קבוצה. 1 זה להתעסק עם הפרטים, כל אחד איך הוא במיטבו כל יום, מה שנקרא האימון המנטלי המוכר. 2 זה פיתוח צוות, איך אנחנו כצוות, מה האחריות שלנו. בתוכנית החוסן אנחנו מציעים עוד שכבה. בעצם פיתוח משמעות. אנחנו כל הזמן מציגים לשחקנים את התפקיד שלהם, לא רק כשחקנים. הקהל מגיע ורואה אותם כבני אדם, את התסכולים שלהם, את הניצחונות שלהם, איך הם למעלה, איך הם למטה, איך הם מגיבים. זה נותן המון כוח להרבה מאוד אנשים מסביב. אז יש לנו תפקיד חברתי ואנחנו כאן כדי לממש אותו וגם למנף אותו. אנחנו מאמינים שכדורסל יש בו כוח אדיר, וזה השיעור הגדול שלמדתי מהמגרש הזה, של לקרב לבבות, להתחבר ביחד, ובעצם מה שהצענו לשחקנים היום זה את ההזדמנות להתמסר. להתמסר בשתי רמות, 1 להבנה שכל אחד מוגבל ולכולנו יש מגבלות בחיים, ו2 להתמסר לה ביחד, להבנה שרק ביחד אפשר לנצח. היום הזה הוא בסימן ערבות הדדית. אנחנו לוקחים את הערך הזה של ערבות הדדית, וראינו כאן במגרש הזה שמי שמכדרר ומנסה ללכת על האוטומטים שלו מפסיד, ומי שמשחק ביחד ומתמסר להבנה שהוא מוגבל, רק ככה אפשר לנצח.